Maria לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי אל הגדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי הארץ ותועפות הרים לו. ארבעים שנה כות בדור ואומר עם טועה לבביהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. תודה רבה חלמים נפלא. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק ועמים באמונתו. אדוני מלאך תגל הארץ, ישמחו עם רבים, הרפרס רבע צדק משפט. אוהבי אדוני שנורו, שומר נפשות חסידיו, מיד רשם יצילם, אור זרו על הצדיק ולשלב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור של אדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרם, בחצוצרות בקול שופר, הריעו אדוני, ירעם הים ומלוא, תבל ויושבי בב, נערות ימחה וכב, יחד עדים ירננו, לפני אדוני קיווה,
לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים במישרים, לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק, ועמים במישרים. המלאך יגזו עמים יושב תרבים תנות הארץ. אדוני אלוהינו אתה ניתם אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנעילים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בחדת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים אדוני על המים, על המים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו ונעימים, כמו ונעימים. כל אדוני כותב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל איילות, ויחסוב יערות, והיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדון על המבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוד לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך כדודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לך כדודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, שמור וזכור בדיבורך עד השמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, ושמו לתפארת ולתהילה. לך כדודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקורך ברחמי ראש מקדם, נשוך סוף מעשה במחשבה תחילה. לך כדודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, מקדש מלך עיר מלוכה, כה מצאים מתוך כף קרב לך שבט, ומקבך והוא יחמול עלייך אמלך. לך כדודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, התנערי מעפר ומלבשי בגדי תפארתך, מעל יד בן ישי בית הלך מקורבל נפשי גאלה. לך כדודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה,
התעוררי, התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלח לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה לא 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 תבושי ולא תקל ממה תשתוכחי ומה תהמי בך בככסו אני אהיה מבני בנתך גיררתי לה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהיך כמסוס חתן על קהלה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה ימין ושמאל בואי ושלום עטרת בלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה לך דודי לקראת קלה בני שבת נקבלה מזמור שיר ליום השבת ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי עצור ועלי נבל עלי היגיון בחינות מזמור שיר ליום השבת טוב לחודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון ישימחתני אדוני בפועלך במעשה ידיך רנן מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשבותיך מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון צדיק אתה מה יפרח כרם לבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבב דשיינים ורעננים יהיה להגיש ישר אדוני צורי ולא עוולת עבוד אדוני מלך גאות לבש אדוני עושית זר
Aftikon tevel baltimot, nachon kisaka meyaz meolam ata. Naseu ne'arot Adonai, naseu ne'arot kolam, יסעו נערות דוחין מקולות מים רבים, נדיבים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד. לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות עולם, יישאו נערות ים מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Kaddish Yatom, Mourner's Kaddish. Yit Gadal, V'yit Gadash, Shmei Rabbah, V'yalma Divra Kirutei, V'yamlich Malchutei, V'chai Echon, V'yom Echon, V'chai Echol Beit Israel, Ba'agala, V'izman Kari, V'imru, Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach, La'olam lo me'amaya. Yitbarach, V'yishtabach, V'yipar, V'yitromam, V'yitnaseh, V'yitkadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Kudsha, Brichu. La'ela, Min Kol Birchata, V'shirata, Tushbechata, V'nechemata, Za'amiran, B'alma, V'imru Amen. Yehei Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael, V'imru Amen. Oseh Shalom Imromav, Kuya Oseh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael, V'imru Amen. Chaverim, will pause for a moment to reflect on a little piece of this week's Torah portion. I want to share with you a comment by the author of Degel Machane Ephraim, which was Rabbi Moshe Chaim Ephraim, and he has the distinction of being the Baal Shem Tov's grandson. He lived from 1748 to 1800 in the town of Mezebosh, his commentary to the Torah was actually not published until 10 years after his death. So it was published in 1810. He's writing in the latter part of the 1700s, which means that part of what he's experiencing is the rise and the beginnings of the Reform movement and its proliferation. He's also beginning to see some divisions enter into the world of the Hasidim. You have some of the followers of the Baal Shem Tov who have each gone in various directions, creating their own dynastic chains, and it's brought a certain amount of, at times, tension and conflict into the Jewish world, as has the pull of Reform Judaism introduced a certain amount of tension into the Jewish world. So his comment has to be seen in the context of that type of division and disintegration. And so it's not surprising that in this week's Parsha,
he's drawn to the story of the Tower of Babel. The Tower of Babel, Migdal Babel, he is introduced by the words Vayihi chol haaretz safa echat udvarim achadim, that the whole world spoke the same language and was of a similar opinion, that they shared the same basic ideas and beliefs. And he says in fact, the word safa, he notes, has the same numerical value as the word Shekhinah, meaning the divine presence. That when everybody was sort of one heart, of one mind, and drawn closer to God, then things had a way of working themselves out. But now what he is seeing is sort of an echo of the Tower of Babel story, in which people, both geographically in the story, move away and further away from the Garden of Eden that represents God's presence, and they begin to have lofty aspirations. And he then goes on to suggest that what he's witnessing is, in fact, a disintegration of the unity of the community, because everybody wants to be elevated to a position of leadership. That everybody wants to be the head of a dynasty, the head of a community, the head of something within the Jewish world. And that's creating a fracturing and a divisiveness. And the first casualty of this, he says, or the biggest casualty of this, is in fact truth. That in order to attain power, in order to try to sway people to their to join their group and be followers, truth sometimes is broken, fractured, and otherwise mangled in the process. And so his plea, if you will, is that people sort of do an about face and begin to move closer to the godly as a way of returning truth to the world, because what he sees is that in the pervasive desire to attain leadership, he finds that no one in his generation can or even has an interest or wish to hear the other, to understand the other, to communicate with the other, and therefore find some common ground with the other. So 200 years ago, this was an issue. 2 millennia ago, this was an issue. And my fear is that two centuries from now and 2 millennia from now, it may still be a challenge for us to find a way of sharing a language, even if we don't always agree on ideas, but to share what we believe in truth, and to accept and know that the words that others speak to us emanate from a place of truth as well. We can only hope and pray that that becomes so. With that, let's turn to Kaddish de Rabbanan, page 27, if you're using the synagogue Siddur. Yitkarau v'yitkara shmei Rabbah, Yalma divra kutei v'yamlich malchutei, v'chai echon v'yom echon v'chai echol beit Yisrael, v'agalau v'zman amen. Yehei shmei Rabbah mevarach la'alam lo me'almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei kudsha brichu la'ela min kol birkata v'shirata v'shirata v'nechemata v'amiran v'yalma v'yiramein al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidei v'al kol Talmidei hon v'al kol man da'askin v'oraita Diva atra hadain v'diva chol atar v'atar. Yehei lachon lachon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichim toda revicha u'forkana min kama v'hum shmaya b'imramein. Yehei shlama rabba min shmaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael b'imramein. V'oseh shalom b'imramav
Bracham Yaseh Shalom Aleinu v'al Kol Yisrael v'imru Amen. Chaverim will continue with Yigdal, followed by Shalom Aleichem. יגדל אלוקים חי וישתבח, נמצא בעינת אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם וכל נוצר, שרי גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו, אלא אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמשה עוד נביא, ומביט את אמונתו, דורתם את נתן לעמואל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יקל ישראל ולא ימיד דתו, לעולמים לזולתו, צופה ביודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו, גומל איש חסד כמפעלו, נותן לרשע כרישתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו, מתים מחייל ברוב חסדו, ברוך הדיית שם תהילתו, מתים מחייל ברוב חסדו, ברוך הדיית שם תהילתו. מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בואכם לשלום מלכי השלום, מלכי עליון, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ברכוני לשלום מלכי השלום, מלכי עליון, ממלך הקדוש ברוך הוא, צאתכם לשלום מלכי השלום, מלכי עליון, Shabbat Shalom Barach. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.